כן. אוקיי. פריט 1. פריט 2. ופריט 3. איו. אני עומד לתקוע את זה בחצאית, ולרקוד ברחבי חדרה. ריקוד כזה. היי! You suck! תרתי משמע. אני לא מדבר. אוקיי. קח גם את הוורוד. לא, רגע, תקליטי את זה. יש לך עוד גרב, לא? כן. אז. עשה. זה רגע. לגרב שלך יש אבעבועות רוח. וואו, זה הכי מעצבן אם זה אחר כך לא יורד. תופכים את הגרביים. אוקיי, אתה יודע, במצלמה זה נראה כאילו יש איזה עובש. זה מגניב. את עדיין מצלמת? לא. אוקיי. דבר כזה שווה לעלות ליוטיוב. לא מעלה את זה ליוטיוב. יוטיוב היא לא מעלה את זה ליוטיוב. תגידיש? כן, היה גרוע. תערכי את זה החוצה. נראה לי שזהו, כאילו, יש לך גרב אחת אפורה ואחת שחורה, אני רואה את זה דרך מצלמה, כאילו. היא לא אפורה, היא שחורה כזה. כן, אבל מרחוק זה נראה... הוא צובע לי את החצאית. הופה! הופה. יוצא שחור. איזה עלוב. אומייגאד, ארסים היא מזרחית וטרנסים. אוקיי. אתה ממש. יש שם נעליים, אנחנו חשמל. לא לחשוב על זה. תצלמי, זה חומר דוקומנטרי. כן, ממש. אוקיי, מה היה פריט א', מה ב' ומה ג'? אוקיי. אוקיי. זה די גמור. זה די גמור. תרתי משמע. זה פריט א'. אוקיי. הרגל שלך היא גם סוג של לא, פריט? רגע. בואי תצלמי אותי סתם את זה, זה נחמד. אוקיי, למה אני אמורה לצלם לך את הרגליים אותם? יאללה. I'm fat. זהו כזה. עכשיו, מה שרואים פה זה הכוח המדהים של הקומוניזם. הכל משותף, אין שום דבר ששייך רק לי או רק לו. חוץ מהגרביים, תודה לאל. תודה לאל.